שלום חברים, הפעם נסביר איך לסלוח על בגידה. זה אומר שאשתך בגדה בך, בעלך בגד בך. איך אפשר לסלוח? האם אפשר לסלוח? ואיך אפשר לסלוח? וכמובן שהתשובה היא שאפשר לסלוח וכדאי לסלוח. בשביל עצמך כדאי לך לסלוח. אם אתה לא סולח לאשתך על זה שהיא בגדה בך, אתה דופק את עצמך. אתה יש לך בראש זיכרון רע שאתה יום אחרי יום אחרי יום חווה את הבגידה מחדש ואתה ממשיך לסבול. בגדו בך פעם אחת, זה שאתה לא סולח לה זה מתחזק את הבגידה בראש שלך ואתה ממשיך לסבול. עכשיו אני רוצה לחדד, יש הבדל בין לסלוח לבין לשכוח. זאת אומרת, אתה יכול להגיד אני סולח לה על הבגידה, לא כועס עליה, אבל אני לא רוצה להיות איתה. זה נושא אחר. יש האם אני סולח ויש האם אני שוכח. זה לא אותו דבר. אפשר להיכנס לאתר, לכתוב מה ההבדל בין לסלוח ללשכוח, ולראות מה ההבדל בין הדברים. אבל כרגע אני מדבר מההיבט של איך אפשר לסלוח על בגידה. בן אדם בגד בך. איך אפשר לסלוח? ומה שצריך לדעת זה שבסופו של דבר הבן אדם שבגד בך, הוא לא פגע בך באופן ישיר. הבגידה גרמה לך לפגוע בעצמך, כי בסופו של דבר כשמישהו בוגד בך וזה פוגע בך, זה בגלל הסיפור שלך עם עצמך. זה בגלל שכשאשתך בוגדת בך או כשבעלך בוגד בך, את מרגישה שאת לא שווה, לא יכולה לסמוך על אף אחד, שאין לך ערך, את מרגישה חרדת נטישה, מרגישה זלזול, מרגישה שלא מעריכים אותך, אבל זה הסיפורים שלך עם עצמך. אם היית יותר אוהבת את עצמך, אם היית יותר אוהב את עצמך, לא המפריע לך שהיא בגדה בך. לא חייב שאתה תהיה איתה. יכול להיות שאולי בכלל לא היית רוצה להיות איתה, אולי היית רוצה להיות לבד. זה לא משנה. מה שמשנה זה שהבגידה, זה שבגידה פוגעת בך, זה בגלל הסיפורים שאתה מספר לעצמך על זה שהיא בגדה בך. אם היא בגדה בי, זה אומר שאני לא מספיק טוב, לא גבר, לא מושך, לא זה, לא זה, לא זה. זה הסיפורים שלך עם עצמך. זה שאשתך בגדה בך, מה זה אומר לדעתך? זה אומר שהיא זבל וזה נכון, אבל מה זה אומר עליך לדעתך? מה הדברים הרעים שזה אומר עליך? זה אומר שאין לך כבוד וזה אומר כל מיני סיפורים, אבל זה הסיפורים שלך בראש שלך על עצמך. זאת אומרת, זה שאתה פגוע מזה שבגדו בך, זה בגלל הסיפורים שלך על עצמך. כי אתה תלית תקווה בבן אדם אחר שיעשה לך טוב, וזה לא משנה מה נתת, אבל ציפית שתקבל בתמורה אותו דבר. אבל זה שלך עם עצמך. זאת האמת האמיתית. ולכן, בשביל לסלוח על בגידה, אתה צריך להכין נייר ולרשום למה רע לי שהיא בגדה בי. כי כשהיא בגדה בי זה אומר שאני, מה זה אומר עליך? זה אומר שאני לא שווה, לא מוצלח, לא יפה, לא טוב, לא סבבה. עכשיו אתה צריך לטפל בזה עם עצמך. האם אתה באמת חושב שאתה לא מוצלח? האם אתה באמת חושב שאתה לא טוב? מה אתה באמת חושב על עצמך? ואם אתה לא אוהב את עצמך, תלמד לאהוב את עצמך. זה לא קשור לאשתך. ולכן חברים, אני מסביר שוב איך לסלוח על בגידה באמצעות להבין מה המשמעות של הבגידה, למה כל כך רע לי מזה שבגדו בי, ולהבין שזה סיפור שלך עם עצמך, ואתה צריך לאהוב את עצמך בלי קשר לזה שבגדו בך. זה לא סותר את זה שאתה יכול להגיד, אני עדיין לא רוצה להיות איתה, או אני עדיין לא רוצה להיות איתו. האם אחרי בגידה כדאי לתת צ'אנס לבן אדם השני? תלוי, כל מקרה לגופו. תלוי למה היא בגדה, למה הוא בגד, מה הייתה הסיבה, מה הסיכוי שזה יקרה שוב. תלוי כל מקרה לגופו. אפשר להיכנס לאתר, לכתוב, לסלוח על בגידה, האם מי שבוגד תמיד בוגד, זוגיות אחרי בגידה, כל הדברים האלה ולקבל מידע נוספים. תסלחו לעצמכם, שיהיה בהצלחה.